אחד, שתיים, שלוש. השמחה לילדים בידיים טח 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 ברגליים. יאללה, כסות. הראשון, לא הספקתי לתפוס אתכם שאתם שומעים. היום יום הולדת. היום יום הולדת. היום יום הולדת לאמא. חג שמח. תודה רבה לכל הנוכחים שמשתתפים איתי ביום הזה שלי, שקיבלתי את גורלי. די. מה די? מסריטים. לא מתאים. מה אנחנו נזכור? מה זה מה לזכור? אנחנו כל רגע... מה? נו, המקליטה. לעשות עם זה או לא? כן, תפתח. רגע, שנייה. אילנה, אני רוצה להגיד לך כמה דברים. דבר אחד שאני באמת מלאת הערכה אלייך בכל תחום שבו יש לך נגיעה. גם בתחום המשפחתי וגם בתחום הארגוני של הערבי חג שלנו וכל אירוע משפחתי, החתונות, כל דבר שעשיתי. מעבר לזה, אני כל הזמן בתוכי מאוד מאוד מאוד, יש לי תקווה כל הזמן שתהיי איתנו עוד המון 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 שנים. לא משנה מה עובר פה וזה, אבל בכולנו יש את הצורך, כולנו, כל מי שנמצא כאן כרגע, יש צורך מאוד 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 עמוק אלייך. לא משנה, כעסים או לא כעסים, לא משנה, כולנו בתוך תוכנו אוהבים אותך מאוד. כל אחד, לא כולם יודעים להראות את זה נכון, לא כולם יודעים בדיוק איך להגיד, אבל אין כל ספק שיש פה באמת אהבה והערכה מאוד עמוקה אלייך. בכל אופן, אני מדברת כמובן. תודה רבה. את תמיד יש לך מה להגיד, תמיד את יודעת לתת את המילה שיכולה לפתור דברים, אם שמקשיבים לך. תמיד את ככה, אפילו שאת בשיא הלחץ והעצבים, את תמיד תדעי לתת מילה טובה למישהו שהוא זקוק לזה. זאת אומרת, זה דברים שאין, ברוב בני האדם אין אותם. זאת אומרת, שאדם הוא בעצבני או זה עצבני, זה סגר עניין, הלך. אבל אצלך זה קיים אילנה, ולכן לי יש הערכה מאוד עמוקה אלייך כאדם, דבר ראשון. נעזוב רגע בצד את כל העניין של הייעוד שלך. קבע לי. אתה נוגע. אבל אין כל ספק שאני, בכל אופן, יש לי... את אמרת מה אנחנו נזכור, מה זה מה לזכור? אנחנו כל רגע... טוב, בי אני... רק עכשיו התחילה. אני הפסדתי, לא, אני הפסדתי. בי אני הפסדתי. שחר, זה עובד עדיין שחר? כבר 2 דקות ו20. אין, עכשיו רק התחלתי להקליט בטעות. אילנה, בכל אופן, יש לי מלא דברים להגיד בכל תחום, אבל אני חושבת ש... אני עושה קופו. אין כל ספק שאת באמת בחיי כולנו מהווה מקור מאוד מאוד חזק לכוח ועוצמה שמניעה את כולנו. ואין כל ספק שבך מצאתי את האדם שעליו אני יכולה להגיד שהוא יודע לאהוב את האחר, אבל במשמעות האמיתית של האהבה, לא כל הרומנטיקה המטופשת שיש היום. אני מדברת על שאתה אוהב בן אדם, אבל שאתה באמת, חשוב לך הטוב שיקרה לאדם, ולא סתם להגיד לו אני אוהב אותך ולשלוח אותו הביתה. אין כל ספק שבאמת לא מוצאים את זה הרבה, ולא מוצאים הרבה אנשים שהם באמת כנים עד הסוף. להגיד לך עד הסוף. ולא צבועים. ויש עוד מלא דברים שיש להגיד, אילנה, אבל את יודעת, אני לא הכנתי שום דבר, אז זה ככה בא לי, אתה יודע, זה צריך ככה לבוא באמת. בא לי באמת. אז באמת, אני חייבת לומר אני באמת מאוד מקווה שתמיד תהיי בריאה.
אמן. ותמיד שיהיה לך שלווה בחיים ונחת מכל הסובבים אותך. אמן, אמן, אמן. ושנחגוג עוד הרבה חגים ביחד. אמן. שיהיה לנו טוב, ושיהיה פה מלא שמחות לכולם, שיהיה הרבה חתונות. אמן. וזהו, מה אפשר עוד לרצות בחיים? נהדר. תודה איריס. נשבעת לך, אני נהניתי לשמוע שאת מדברת עליי. אולי זה... אני לא מרבה לעשות את זה, את צודקת. אני גם לא מרבה לדבר. אני גם לא כל הזמן מבקשת שיחמיאו לי, או ידברו עליי, או יגידו לי איזה מילה. אבל היום אני ממש נהנית לשמוע, כאילו את הפלוחה של הבן אדם. והנה תראי, ציינת עצבים, ציינת הכל. אבל מה שיש בתוך, זה האהבה האמיתית. אתה מדברי עכשיו, אתה מדברי. טוב. מה, הבנת את המושכות? יום, זה לא יאומן. לא לקחתי שום מושכות. תצביעי עכשיו לכולם, אחרי שתעני לכל אחד אחד. טוב. יאללה. מי רוצה לדבר? רגע, דקה, תני לי לעשות סטופ. דקה. עכשיו כולם מברכים. very much, וואו. Good health and happiness. טוב, אז אני רוצה לדבר. אז אני יכול להגיד משהו. ואני אומר את זה בגלל שחזרתי לבית הכנסת. את לא יכולה לצלם, ומה? ואני אצלם. אני במקום. לא, רק אותי, קומי תצלמי. חבילי, זה קשה. בדיוק. יש לך בעיה? דבר הבא. לא, אבא. איתה? נו כן. אני כבר שי מהקלטה. ככה. אני רוצה להגיד לך משהו. היום הולדת שלך זה בראש השנה. עכשיו חזרתי בבית הכנסת, ובראש השנה מסמל. שבורא עולם עכשיו מאזין לכולם, מקשיב לכולם, וזה הזמן שאנחנו קוראים ירחם עלינו אב כבנים, ואם לא כבנים לפחות כעבדים. זה אחד התכונות שלך שיש לך בחיים, שאת מה שלא יקרה במשפחה אז באופן אוטומטי שוכחת את הכל. יש לה תכונה לאהוב, יש לה תכונה שאין אותה לאדם, באמת אין אותה לאדם. אדם שאומר תנאה, אדם שאומר כעסים, אדם שאומר כועס, מתרגז. את יכולה לכעוס, את יכולה להתרגז, אבל למחרת אם נשאל אותך על מה, את לא יודעת אפילו על מה זה היה. פשוט את כל כך נקייה את עושה את זה רגעי, זה עכשיו. לעכשיו, מה קרה עכשיו? אני מטפלת עכשיו. מחר זה כבר לא קיים. עוד שנייה זה לא קיים. הוא לא נגרר אחריי. הוא לא נגרר אחריי. וזו תכונה שלאדם מאוד מאוד קשה לסגל אותה. הוא שומר את הכעסים, הוא שומר את התנאה, הוא שומר את הרוגז הזה. הוא יזכיר את זה לבן אדם. אצלך גם אם את מזכירה לבן אדם זה תמיד להעיר אותו מהמקום שהוא למטה נמצא, קום, תעלה לחזרה למקום שלך. זה לא מתוך מקום להשפיל את הבן אדם, זה מתוך מקום לרומם את הבן אדם בחזרה. להזכיר לו שזה הנר שדולק לך, תקום בחזרה, היית שם. אני מנגד איריס אגיד משהו אחר. את בשבילי היית, אני יכול להגיד את זה, אישה, אבל יותר אימא. באמת אימא. כי אישה, אם אני אגיד, זה משהו שהוא רק בין הזכר לנקבה, הייחוד הזה. אבל לי את היית אימא. אימא שמי שהכרת אותי הייתי באמת ילד עם השפעות, עם ראש לא נכון לכתפיים. והצלח לאזן אדם ממקום מצד אפל לחלוטין לאור. היום אני יכול, גם יכול להגיד שנה שעברה, אבל היום אני רואה את זה שזה רק בזכות. אדם יכול להגיד, אם הוא לא עושה אז זה לא בזכותו, זאת אומרת, רק אדם שעושה זה גם בזכותו. אבל בזכותך אני נמצא היום, נהנה מנכדים, נהנה מהילדים שלי, ערני לכל דבר. חוג משפחה שאנשים איבדו את זה, וזה באמת אדם עם כוח אלוהי, לא לוותר. אני רואה את זה על הבן שלך, נמצא את זה. רק אותי, קומי תצלמי.
חבילים? זה קשה. בדיוק. יש שם בעיה? דבר הבא. לא, אבל... בכיתה? נו כן. כבר שיינה ככה. ככה. אני רוצה להגיד לך משהו. היום הולדת שלך זה בראש השנה. עכשיו חזרתי בבית הכנסת, ובראש השנה מסמל. שבורא עולם עכשיו מאזין לכולם, מקשיב לכולם, וזה הזמן שאנחנו קוראים ירחם עלינו אב כבנים, ואם לא כבנים לפחות כעבדים. זה אחד התכונות שלך שיש לך בחיים, שאת מה שלא יקרה במשפחה את באופן אוטומטי שוכחת את הכל. יש לך תכונה לאהוב, יש לך תכונה שאין אותה לאדם, באמת אין אותה לאדם. אדם שאומר תנאה, אדם שאומר כעסים, אדם שאומר כועס, מתרגז. את יכולה לכעוס, את יכולה להתרגז, אבל למחרת אם נשאל אותך על מה, את לא יודעת אפילו על מה זה היה. את כל כך נקייה את עושה את זה רגעי, זה עכשיו. זה עכשיו, מה קרה עכשיו? אני מטפלת עכשיו. מחר זה כבר לא קיים. עוד שנייה זה לא קיים. הוא לא נגרר אחריי. הוא לא נגרר אחריי. וזו תכונה שלאדם מאוד מאוד קשה לסגל אותה. הוא שומר את הכעסים, הוא שומר את התנאה, הוא שומר את הרוגז הזה. הוא יזכיר את זה לבן אדם. אצלך גם אם את מזכירה לבן אדם, זה תמיד להעיר אותו מהמקום שהוא למטה נמצא, קום, תעלה לחזרה למקום שלך. זה לא מתוך מקום להשפיל את הבן אדם, זה מתוך מקום לרומם את הבן אדם בחזרה. להזכיר לו שזה הנר שדולק לך, תקום בחזרה, היית שם. אני מנגד איריס אגיד משהו אחר. את בשבילי היית, אני יכול להגיד את זה, אישה, אבל יותר אימא. באמת אימא. כי אישה, אם אני אגיד, זה משהו שהוא רק בין הזכר לנקבה, הייחוד הזה. אבל לי את היית אימא. אימא שמי שהכרת אותי הייתי באמת ילד עם השפעות, עם ראש לא נכון לכתפיים. והצלחת לאזן אדם ממקום מצד אפל לחלוטין לאור. היום אני יכול, גם יכול להגיד לשנה שעברה, אבל היום אני רואה את זה שזה רק באמת. אדם יכול להגיד, אם הוא לא עושה אז זה לא בזכותו, זאת אומרת, רק אדם שעושה זה גם בזכותו. אבל בזכותך אני נמצא היום, נהנה מנכדים, נהנה מהילדים שלי, ערני לכל דבר. חוג משפחה שאנשים איבדו את זה, וזה באמת אדם עם כוח אלוהי, לא לוותר. אני רואה את זה על הבן שלך, שאת עושה את זה היום, לרז, לזמיר, לגלה, לדנה. את נלחמת עליהם. אני, כאבא שלה, אומר, דנה, תעזבי, תוותרי, תני להם שיבינו את זה בדרך שלהם, ואת לא מוכנה לוותר. זה תכונה של אלוהים, זה לא תכונה של בן אדם. אלוהים לא מוותר, אלוהים נלחם בנו עד הסוף. אדם מוותר. זה הוכחה לכך, ובגלל אני אומר, באתי עכשיו מהבית הכנסת, אפילו בצער עכשיו באתי, בצער. כי הייתי באמצע תפילה של התקיעות שופר בחזרה, אבל באתי להגיד לך את המילים האלה, באמת. כי זה בדיוק הדברים שחשבתי עליהם עכשיו, שאני מתפלל עלייך. זה האמת. תודה רבה. זהו. שבעזרת השם, באמת בכל העולם, יעניק לנו אותך שנה ועוד שנה. אמן. את האדם היחידי שגורם לנו באמת להשתפשף נכון, להבריק את היהלום שבנו. את האדם שמעורר לנו את ה... נכון, יש לנו, אנחנו כששומעים דברים שנגדנו, אנחנו מתקוממים נגדך. אבל זה רק זה, לא יותר מזה. רק מראה כמה את אדם נכון ואמיתי, ועוד הפעם, זה התכונה של בורא עולם. ממשיך וממשיך. דרך אחת, לא פונה לא ימינה ולא שמאלה.
זה הדרך שמובילה את האדם לחיים נכונים, להצלחה, לזוגיות, בקיצור, לאור הנכון. זה התכונות שאני יכול להגיד עלייך. זה באמת תכונות של בורא עולם. זה גם יעיד עלייך מיד. אני מכיר אותך 35 שנה, לא יכול להגיד שהשתנית מאומה ממה שאני מכיר. חוץ מה שאולי במבנה, בגוף. אבל כאדם, לעולם לא שינית דעה, לעולם לא שינית אמרה, לעולם לא שינית דרך, לעולם לא שינית מסלול. תמיד היית ממה שאת הלכת. והאמנת, והמשכת הלאה והלאה והלאה, וברוך השם, הנה, גררת אחרייך את האדם שהחשיבה שלו הייתה שונה לחלוטין, וגרר אותו אחרייך כי הנשמה נשאבה לאור הנכון. היא ידעה שזאת האמת. הגוף לא ידע, ראש היה בן, אבל הנשמה הלכה הלאה, כי אחרת לא הייתי הולך איתה. כי את אדם, באמת שלו, קשה מאוד לחיות לידך. קשה, קשה מאוד. אבל זה עונג, זה עושר. זה לשאוב את האור שיש בך. וזה אמיתיות, זה הנכון. אז אני מאחל באמת שנה בשנה, שנזכה ליהנות מהזיו שלך, מהפירות שאת נותנת לנו. אמן. וכל עם ישראל יום אחד ידע את זה. אמן ואמן. אני רוצה להגיד. אני אתחיל ככה בסיפור שהיה לי מקרה עם אמא, ואני אסביר למה קראתי. הייתי בבסיס, היה לי מקרה של סערת רגשות עם אחד מהאנשים. אמא אחרי איזה רבע שעה התקשרה, הרימה לי טלפון, אומרת לי, אור, אני אוהבת אותך. לא סיבה, לא כלום. אז ככה, אין הרבה אמהות כאלה. לא יהיו הרבה אמהות כאלה. מותר לבכות, מותר, זה טוב, גם אני עומד לשפוך מים. הלכת מכות? לי קרא לי יותר מקרה, אני נכנס לכלא. כי כן הרגשתי, יש פעמים כן שאני אומרת לעצמי, הלוואי ואמא הייתה מתקשרת להגיד לי כמה היא אוהבת אותי, כי אני לא אתקשר מעצמי, כאילו, לפעמים אין מה לעשות, כאילו, הרי אני מתקשרת, את מזהה את הצער שלי, את מזהה את הכל, אבל כשהתקשרת מעצמך, זה כאילו... זה מעבר לזה. כן, בזמן הנכון. זה מעבר לזה. ברוכה הביתה. אני רוצה להגיד כאילו, שבאמת, אני רואה, לא רואה, כולם ככה. אין הרבה אמהות שמחוברות ומרגישות. אין בכלל. נכון. ואני שמחה שאת אמא כזאת, כי לא הייתי זוכה לאושר ושמחה ועצב וחיוך והכל ביחד, אם לא את. ואבא הזכיר כל כך הרבה דברים שלך, שכאילו, מזל שלקחתי אותם ממך, כהוכחה שאת אמא שלי. ואני מאחלת לך את כל השם בעולם. אמן. המון נחת, שלווה, מכולנו. הרבה לקדם. אני רק רוצה לתקן אותך. וזה בגלל שהתקשרה אליי, זה רק אומר שהיא לא אמא שלך התקשרה. התקשר אליך מישהו אחר. אני אחר כך אגיד את זה. אמא רגילה לא מתקשרת. בזמן הזה, כאילו בזמן הנכון, בזמן אמת. שחר לקחה את המקום. והמון שמחה. תודה, אמן. אמן, אמן ואמן. שנקום ונרים את הבית סוף סוף. רז. נחיה מחדש את כל מה שהחזרנו בחיים. אמן. אמן ואמן. והרבה שנים שלוש. אמן. אני אספר מקרה שחוויתי בצבא. שקט. רגע, אנחנו רוצים לשמוע. יאללה. הלכתי מכות. היי! מה? שקט. פחות מחצי שעה, 20 דקות מאז, קבל טלפון, פעם ראשונה לבוקר.
אני מאוד קשה. אני אוכל בשניהם. חשבתי שדיברו איתך, שהתקשרו אלייך. על הבוקר היה לא, הוא קיבל. במצד שאף אחד לא תקשר אליי. רגע. אמרתי לה. בעיקר יכול לקבל. אבל מספיק. לשבת? אף אחד לא אומר לכם להפסיק. טוב, שלא לחץ. סתם התקשר. שידעת שאני צריכה אותה. בוודאי. זה היה לי מאוד קשה כי לא רציתי שתדעי שזה קרה. זה קרה פעם שנייה, אבל יותר קשה. זה מה שהחזיר אותי. אני מאוד קשורה אלייך, ואני יכולה להבטיח יותר מכל בן אדם שנמצא פה. גם כשאני עצבנית, או שאני פתאום לא נמצאת, או נגיד כמו מה שקרה אתמול, שבאתי להדליק סיגריה. אני מאוד נפגעתי כי פגעתי בכבוד שלך. המתנה שלך. וזה אחד מהדברים שלא הייתי ערנית. ואני הרבה פעמים בזמן האחרון לא נמצאת. ואף אחד לא יכול להבין אותי. אני יודע. אבל פשוט אני יודעת שאת פה איתי. יאללה, גלה. מה? למה אני? דנה וזה. שיהיה המון מזל טוב, לא, יכולים לא עכשיו. המון כושר, ושכל אלה שדיברו ומדברים, שיעשו עם זה משהו בהמשך. עושים. להגיד כל אחד לפי היכולת לא, בסדר, אין בעיה. גם אמר לי, כל... אתה בא להיכנס באנשים. למה מה להיכנס לאנשים? למה אתם חייבים להגיב? אני חייב להבין אתכם. המון מזל אתה טוב, עצוב? המון שמחת חיים, המון עושר וכושר. ושכל אלה, כן, היא לא בכושר, היא צריכה להיות בכושר. גם אני לא ביחד. תמשיך לדבר, יאללה. אחד איך שצריך להתנהג איתו. אני באמת, אני אומרת ברצינות. אני חושבת שאת לפני כמה זמן לא באתי למה את כל הזמן קשה איתי. לא היה להיות קשה איתי. אני לא יכולה. וכשחזרתי אחורה הבנתי שהקושי הזה הרים אותי מהרבה מקומות תפילה. זאת אומרת, אני הבנתי שכשמלטפים, אני אוהבת שמלטפים. מפילים אותי חזרה למקום הנוח שלי. כשלא מלטפים וקשים, אני ככה קפתי מהגירושים שלי. את היית מאוד קשה, את לא היית קלה איתי. זאת אומרת, רק עכשיו אני מבינה. אני לא אומרת שאני... לא, תגדירי מה זה קשה איתי איתה. מה זה קשה איתי? וואי. בלי חיבוקים. לא. בן אדם אחרי גירושים. מה, לא אהבתי אותך? לא, אני חושבת שכולם פה יודעים כי אני לא מפסיקה לדבר אבל על זה. כולם לא שומעים אותך. אני חושבת ש... תראי, אני בזמן הגירושים, שהדבר הכי טבעי לבן אדם זה לשבת ולבכות ולהתמרמר ואיזה מסכן הוא. ואת, אני זוכרת שלי, את אמרת, דמעה אחת תרד לך מהפנים ואני מעיפה לך סתירה. רק שתימה תרד לך מהפנים. לא העזתי לבכות. אמרתי, היום אני מבינה שלא היה על מה לבכות. נכון. יפה מאוד. באמת לא היה על מה לבכות. והאמת היא שמשם קמתי. אני לא, ועוד פעם, אני לא חכמה גדולה היום, למה היום גם יש לי את יודעת, ויכוחים והכל. באמת, אני מהסוג שאחרי זה יושב, אז הוא קצת מגדיל ראש.
אני אם לא היית קשה, אז הייתי יושבת בבוכה ונכנסת למר חיי, עם הגרושות עם השיער למעלה, והמוזנחות, והמסכנות, והשמנות. השמנה לא משהו שתפסתי, זה משהו שדי פספסתי. קצת הפכנו. אבל באמת אני חושבת שזה מה שגרם לי לקום ולהבין שאני לא צריכה להיות במקום הזה, והיית קשה איתי. מה זה קשה איתי? זה... את לא מלטפת אותי, בוא נגיד ככה. אני לא יושבת ברדיעה, איזה חמודה. גם כשאני רוצה חיבוק, את לא נותנת אותו. אני אומרת, יאללה, חיבוק, הדבר הכי פשוט שאמא צריכה לתת. אני מבינה, באמת, אני נראה, אני... שם את צריכה תיקון. איזה תיקון. מה בחיבוק? לא, בכל מיני דברים. אמרת דבר נכון, כל אחד נותן את היחס שמגיע לו. הנה, אני נותנת חיבוק עם אלה שלי. אני כאילו שואלת, לפעמים אני אומרת, איך היא מוותרת לזה, איך היא מוותרת לזה, איך היא מוותרת... למה היא מוותרת לזה? איתי לא תדבר, איתי ברוקס חודש היא לא תדבר איתי. עם כולם לא תדבר שבוע. אני חושבת לי, למה חודש? אבל מה עשיתי חודש? ואני מבינה שלא לעשות, אני רק מזה כמה, כי זה שאחרי זה משתנה. אני לא אגיד שאני משתנה ואני עוד פעם, חשוב לי לחדד, כי אתם מסריט